מסופר על בחור אחד שהיה בזמנו, לא עלינו, היה חולה במחלה, היה צריך לעבור טיפול כימותרפי. ולפני הטיפול, שאף אחד לא ידע מצרות, הבחור הזה היה צריך להגיע למקום שבו עושים את הטיפול, יש איזשהו מקום שנכנסים, צריכים להיות בבידוד, והם מלבישים את החולה בבגדים מיוחדים סטריליים של בית החולים, ומכניסים אותו למקום בלי חיידקים, מאוד מאוד שמור, והבחור הזה הגיע לעשות את הטיפול. לפני שהוא הגיע לטיפול, התקשר להנהלת בית החולים, לרופא המטפל, ושאל אותו, אני רוצה להביא איתי ציצית, איך אני יכול להיכנס עם ציצית לטיפול? והרופא נתן לו את הכללים, תחבס את הציצית, תשים עליה ליזול, עוד כמה דברים, לפי הכללים של הרפואה, והוא באמת סידר את הכל, הביא את הציצית סגורה, הרמטית, לבש את הציצית מעל הבגדים של החולה, ובא להיכנס לטיפול. האחות ראתה אותו. אומרת לו האחות, אדוני, מה זה הדבר הזה? זה לא בגד של בית החולים, אתה לא יכול להיכנס. אמר לה, גברתי, אני שאלתי את הרופא. הרופא אמר לי, שאם אני עושה כך וכך וכך, זה בסדר, וזה מה שעשיתי. אני עם הבגד הזה, את הבגד הזה אני לא מוריד. אני נכנס רק עם הבגד הזה לטיפול. בלי זה לא נכנס. וכך שני מתווכחים, והאחות אמרה לו, אם אתה לא רוצה, תישאר בחוץ. 3 שעות הוא נשאר בחוץ, 3 שעות. אחרי 3 שעות עובר הרופא, הפרופסור של המחלקה, ורואה את הבחור מיודענו, יושב בחוץ. אומר לו, אדוני, אתה לא היית צריך להיות היום בשעה 9 בטיפול? אומר לו, כן, באתי, אבל האחות לא הכניסה אותי. למה לא הכניסה אותך? אמר לו, יש לי את הציצית, הציצית שאני לא הסכמתי ללכת בלעדיה. זו ציצית מיוחדת, זה שמירה, שאני לא נכנס בלעדיה לטיפול. הפרופסור אמר, אל תדאג, אני אטפל בעניין. נכנס, אחרי 5 דקות, יוצא החוצה, כולו מרוגש, אמר לו, תשמע, תיכנס, אני עכשיו לא רוצה לדבר, תדע לך, קרה כאן משהו מדהים, משהו מיוחד, אבל תיכנס קודם כל. נכנס לטיפול, אחרי הטיפול, נכנס הפרופסור, מה קרה, מה היה, תספר לי. אמר לו, אספר לך את האמת. האחות בטעות, בשוגג, שמה לך חומר, שאם החומר הזה הוא היה נכנס לברידים שלך, חס ושלום היה גורם לך דרדור מיידי עד כדי סכנת מוות. בזכות הציצית שאתה התעקשת, שאתה לא מוכן בלעדיה, בזכות אותה הציצית, הקדוש ברוך הוא שמר עליך מן השמיים. נס גלוי!